רגעים אחרונים בדירה, מהולים בהמון עצב. אני אתגעגע לשבת במרפסת הזאת ולראות הבית של אבא שלי. אז אני אומרת ביי ביי לבית, ביי ביי לתקופה. ניקיתי את כל הבית בשביל המשפחה שתיכנס ותיהרתי, אני מרגישה שהחלל מטוהר. אכנס עכשיו לאוטו ואני אסע לצד השני של העיר. זה מזל שאתם איתי בהרפתקאות האלה. הנה. זה הבית ריק. אין פה כלום, כלום, כלום. זה היה חדר צעצועים של לירצ'וק. וזה האמבטיה. זה החדר שלו. וואי, זה עצוב. אני עצובה. וזה החדר שינה שלנו. וזה השירוקלחת. וזה המשרד. כן. וואו. אני מרגישה שהחדר הזה מסמל עבורי הכי הרבה באיזשהו אופן. כי פה עבדתי, ואני חושבת שהחדר הזה גורם לי גם... נותן לי תזכורת למרוץ עכברים המטורף שהייתי בשנה האחרונה. טוב, ביי ביי בית, תודה לכל. שיהיה בהצלחה לדיירים החדשים. דיירי האח הגדול. יאללה ביי. היוש, היוש, היוש. טוב, אז נראה לי הסרטון הראשון שאני עושה בבית החדש. בעצם עברנו לדירה הזאת לפני משהו כמו שבוע. זה היה המעבר הכי מהיר שהיה לי מימי חיי. והנה עכשיו אנחנו בבית ואני רוצה לעשות לכם house tour ואני רוצה שתראו את הבית. אבל כן חשוב לי להגיד שהם... הכל ממש מבולגן ועוד מן הסתם אין מקום לשום דבר והכל מאוד הרעי. אפילו המיטה, אפילו המיטה שלי, מיטה שלי לא מסודרת. יש פה מלא מלא בלגנים, אנחנו כבר לגמרי בחורף ויש פה המון קיץ. עוד בלגן, עוד תמונה שצריך להתלות. בלגן עוד לא כאילו, אני אפילו לא יודעת מה יש פה. פשוט דברים שנזרקו לפה ובקיצור צפו לסרטונים. חדר אחד הספקתי לסדר וזה החדר של לירצ'וק. תראו את החדר המקסים של הילד המקסים שלי. ומיינתי לו ויש לו את כל הלגו. בזה שמתי לו את הביצים, המון המון זמן לא סידרתי לו ככה, מה שנקרא הנגשתי לו, עשיתי לו סצנות ופה מיינתי לו את כל אלה שלו בצבע אדום, האמת שסידרתי לו ממש לא מזמן אז ככה שכשהוא יבוא אני בטוחה שהוא יעוף על זה וזה יחזור להיות בלגן אבל מרגישה שיהיה לי מאוד מאוד קל לשמור על זה ולהחזיר את זה למקום ופה עשיתי לו כמו עמדה קטנה, לקחתי שרפרה וכיסא קטן ועשיתי לו פה עמדת מוזיקה. צריך לסדר פה את כל מה שקורה פה למעלה. פה הוא גם פשוט דברים random stuff שפשוט נזרקו לפה. והיום אני רוצה לסדר את החדר האחרון שהוא ממש חדר. וואי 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 וואי. חבל על הזמן מה שנקרא. קחו נשימה, קחו נשימה, קחו נשימה, קחו נשימה. אוקיי. אבל לפני שאני מתחילה לסדר את כל הטירוף הזה, ויש פה טירוף, אני גם לא יכולה לסדר את כולו, כי בסופו של דבר יש פה ארגזים עם ספרים שאין לי לאן לפרוק אותם, אני פשוט אצטרך לשים אותם בצד, רק שהם לא יחסמו את המעבר. שאחרי באמת שנים שלא ביקרתי בתאגיד, נתתי קפיצה לאיקאה וקניתי דברים לבית כמו נגיד שטיח כניסה שלא היה לי סדין סדינים כבר אין לי סדינים הם כולם
מוכתמים, גמורים, קרועים, בלויים, אז קניתי סדינים חדשים. זה קופסאות שקניתי לעבודה, וזה עציץ חמוד ממש ויפה. זה גם, זה אני קניתי כי אני רוצה לשקם את הסוקולנטים שלי. ממש ממש מפנק. Let's go. זה פינה, תל אביב בייבי, כן. וזה הים. בלגן, בלגן, בלגן. זה המכונת כתיבה, אני לא יודעת אם ראיתם אותה עדיין, שאחותי היקרה הביאה לי, היא באנגלית, שזה די נדיר, יש לומר. אני עוד לא יודעת אם אני שומרת אותה או לא, לירי מאוד אוהב לגעת בה. סוג של צעצוע סלון, שקצת אני תוהה לעצמי אם הוא מכביד עליי או שהוא יפה. צפרו לי בתגובות, what do you think about it? לא סיפרתי לכם משהו מטורף. טוב, גם קחו נשימה, קחו נשימה, קחו נשימה. אין לי טלוויזיה. בוא נתחיל לעבוד.